אתה הולך עכשיו, יחד איתנו, לראות אותו בביצוע אחר, שהזמנו במיוחד אצל טליה שפירא. שלום לך ילדי, שלום מאימא, את מכתבך קיבלתי בני הטוב. ולו ידעת מה שמך בו אימא, היית קצת יותר מרבה לכתוב. ושוב אני חובשת משקפיים ושווה בו לקרוא גם לשנן, חבל רק שקרו קצת העיניים והדמעה קצת מפריעה גם כן. אתה כותב לי שקיבלת סרט ושלרב סמל אתה מתאים קורפורל. אינני מבינה מה זאת אומרת, אך אם זה טוב אשלח לך סרטים. סרטים לך שולחת אמא, בחבילה אותם אשימה. צמח וגדל קורפורל, אבל זכור את אמא, וגם צלוחית ריבה יש פנימה, מתפוזים מכינה אמא, שתאכל קורפורל, ואת הצלוחית תחזיר לי אמא. חשוב נא גם על זאת, גם על היתר, אצלנו כאן קריר, הים סוער, אל נא תצא להתקפה בלי סוודר. בחורף בני צריך להיזהר, ואם בשבי טנקים יש לקחת, אל תעשה את זה בבת אחת. אל תמהר לסחוב שני טנקים יחד, מוטב תסחוב אותם אחד אחד. אתם שם מתקדמים לפי הלוח, אבל אני אתן לך תוכנית. קצת תתקדם בני וקצת תנוח, וכשתנוח תתקדם שני. תוכנית לך שולחת אמא, בחבילה אותה אשימה. אל נעל קורפורל, אל תצחק מאמא, לא פעם לבי אשימה. בריסה צרחת אמא, וגדל קורפורל, ועכשיו עכשיו צוחק מאמא. ואם באיזו נקודה נדחת, תקיף את האויב בהצלחה, תקיף אותו עם מישהו ביחד, ואל תקיף אותו בעצמך. תפסתם את השטאב הגנרלי, אבל ילדי הקשיבה לדבריי, מוטב אל תתנפל על גנרלים, תתפוס דיוויזיית חיילים ודי. לא אעריך יותר, אני שותקת, אבל רק זאת ילדי אומר לך, שאם תתפוס איזו עמדה סטרטגית, תתלה מיד פתקה שהיא שלך. שלום לך ילדי מאמא, ליבה לך הומה בפנימה. אם תוכל קורפורל, כתוב יותר לאמא. ואל תשכח בלב תשימה, שגם צלוחית ריבה יש פנימה. שתוכל קורפורל, ותשוב תשוב בריא לאמא. טליה שפירא. מה קרה שתגידי? טליה שפירא ב-$5,000. בבקשה. פעם ראשונה, פעם שנייה ופעם שלישית. זה מה שעלה לך השיר, 9,000 שקל. אגיד לך את האמת, טליה. כבשת את ליבי, ואני מוכן להכפיל את התרומה. אחי.
ככה אותי. לא היה מתוכנן הדבר הזה. יפה מאוד. יפה מאוד. תחזיק אותו רגע, אני הולך להביא לו את זה. רק רגע, הוא יקבל את זה ממני. מה זאת אומרת? שלא תגיד שפה זה. בבקשה. נכתב מאימא. יופי. קח את זה הביתה. תודה רבה לטליה. תודה רבה. להתראות.